אהלן, תודה רבה שהצטרפתם עליי לעוד סרטון בסדרת 100 הסרטים הטובים יותר בהיסטוריה שלי, והיום אנחנו נדבר מה לעשות על הסרט הכי טוב של מרטין סקורסזה. תודה רבה שהצטרפתם לעוד פרק בסדרה שבה אני עובר על 100 הסרטים הטובים ביותר בהיסטוריה שאני אוהב. כאן למעלה חוקי הפורמט, למי שלא זוכר או זוכרת מה אנחנו עושים כאן, והיום אנחנו במקום 14. אנחנו עוד שנייה בטופ 10, והאמת שכאב לי בלב וכאב לי בנשמה לא להכניס את הסרט הזה לטופ 10 שלי בכל הזמנים. מה לעשות שיש סרטים שאני אחזור אליהם לפני שאני אצפה ביצירת המופת הזאת עוד פעם מרצוני החופשי, ולו רק כי צפיתי בה עשרות פעמים בעבר, גם בבית וגם בקולנוע. ואפילו יותר מזה, פעם, ממש מזמן, כשלנועם סטולרמן, שמסרב עדיין להגיע להתארך בפורמט הזה, ולי היה בלוג שנקרא רוסבד, עשינו ביחד עם סינמטק הרצליה, ממש לפני איזה 13 שנה, עשינו משהו מאוד נחמד שנקרא מועדון רוסבד, שבו היינו מקרינים בימי שישי בצהריים סרטים לבחירתנו, שאנחנו מאוד אוהבים, וחופרים עליהם כמה דקות לפני הסרט. והקרנו את הסרט הזה, וזו הייתה הפעם השנייה שראיתי אותו בקולנוע אי פעם, וזה היה מהמם ומרגש, כמו הפעם הראשונה שראיתי את הסרט הזה אי שם ב-90s. למי שראה את הטופ 8 שלי על מרטין סקורסזה וראה את הפתיח לסרטון הזה, אתם יודעים בדיוק איזה סרט אנחנו הולכים לעסוק בו היום, אבל למי שלא ראה, אני אמשוך אתכם עוד טיפה בשביל להודות לכם שאתם כאן צופים בסרטון הזה, צופים בפורמט הזה. אם אתם עושים לייק ואתם נרשמים לערוץ בכפתור הסאבסקרייב, זה בכלל מדהים, כי ככה אתם גם יודעים מתי אני מעלה סרטונים, ואתם גם חלק מהקהילה פה שאספנו של החנונים שאוהבים לחפור אחד לשנייה על קולנוע, אבל גם זה מאוד עוזר לסרטון הזה ולערוץ לצאת החוצה על האלגוריתם של יוטיוב, ולגרום לעוד חנונים כמונו לגלות את הקסם שבלחפור אחד לשני על סרטים. הכי חשוב, חברים וחברות, בואו נדבר כאן למטה בתגובות על הסרט הזה, על הסרטים אחרים של מרטין סקורסזה ובכלל על קולנוע, כי היום אנחנו מדברים על הסרט, לדעתי ואולי גם אובייקטיבית, הסרט הכי טוב של מרטין סקורסזה עד היום, החבר'ה הטובים. יצירת המופת המונומנטלית של מרטין סקורסזה, כנראה סרט הגנגסטרים הכי טוב בהיסטוריה, אולי אפילו יותר טוב מהסנדק, אם יש כזה דבר בכלל, ולא רק כי החבר'ה הטובים הוא פשוט הרבה יותר סרט גנגסטרים מאשר הסנדק, שהוא סרט על גורל ומשפחה ושורשים וכן הלאה וכן הלאה. החבר'ה הטובים הוא פשוט סרט גנגסטרים, מההתחלה ועד הסוף. משפט הפתיחה שלו זה, כל חיי רציתי להיות גנגסטר. כאילו איזה מין משפט פתיחה נהדר זה, לסרט שלא מתנצל לרגע על היותו בדיוק מה שהוא. כמעט 3 שעות, שעתיים וחצי פחות או יותר, סופר אינטנסיביות שלא עוצרות לרגע של מה זה להיות גנגסטר. על הטוב והרבה על הרע. מה זה להיות מייד מן, מה זה להגשים את עצמך. כמובן שסקורסזה לא באמת עושה סרט על זה, הוא עושה סרט על אמריקה, ועל מה זה להיות מהגר, ומה זה להיות שייך לקהילה, ומה זה אומר להתקדם במעלה הדרגות, המחירים, ההשלכות וכן הלאה וכן הלאה. ואת כל זה הוא עושה דרך הסיפור האמיתי של הנרי היל, מי שבאמת היה גנגסטר, באמת עשה חלק נרחב מהדברים שמוצגים בחבר'ה הטובים, ואכן הלך וספוילר למי שלא ראה, ספוילר למי שלא ראה החבר'ה הטובים, אכן הלך והלשין על רוב החבר'ה שלו, שלח מלא מהם לכלא ו... הסתתר תחת זהות בדויה, אבל לא הצליח להתאפק וחשף את עצמו, כי יותר משהוא רצה להיות גנגסטר, he wanted to be somebody. ועל זה באמת הסרט, על מישהו שרצה להיות מישהו. סיפור עלייתו ונפילתו כאילו קלאסי של ז'אנר הגנגסטרים, אבל בעצם משל מאוד מאוד מעניין של סקורסזה על החברה האמריקאית ככלל. חברה ששמה... אולי במקום הראשון, לפני הקפיטליזם, לפני הדת, לפני הכל, את הרצון to be somebody. וזה מאוד מעניין, זה מאוד מעניין שמרטין סקורסזה שוב עושה סרט גנגסטרים בנקודה הזאת של הקריירה שלו, אחרי שהוא כבר זכה לשבחים ועשה כמה יצירות מופת באמת עצומות, כמו השור הזוהם ונהג מונית
ויש לא מעט אמריקאים שיגידו שהפיתוי האחרון של ישו צריך להיות גם ביצירות מופת האלה שלו, לטוב ולרע, ובעיניי יש לו עוד כמה יצירות מופת שדיברתי עליהם בסרטון טופ 8, כמו מלך הקומדיה או צבע הכסף. אבל היה נדמה בנקודה הזאת שסקורסזה כאילו סיים עם הצד הזה של הקולנוע. לא ולא, הוא רק חיכה ואגר ובנה את עצמו לרגע שבו הוא באמת התפוצץ בצורה עצומה עם החבר'ה הטובים. זה הסרט שהיה כל כך כל כך מצליח וכל כך סקורסזה, כל כך מייצג שלו, שהוא מיד הלך וניסה לעשות אותו עוד פעם בדמות קזינו, לשחזר את הקסם. זה כאילו לא עבד, קזינו זה אחלה סרט, אבל לא מתקרב לחבר'ה הטובים. ולמעשה, שום סרט של סקורסזה עד היום, למרות שהוא מאז עשה עוד כמה סרטים ממש ממש טובים, שום סרט שלו לא מתקרב להיות רבע ממה שהחבר'ה הטובים. ואני לא סתם מגזים פה בסופרלטיבים, וזה לא רק הטעם האישי שלי. זה פשוט סרט מושלם, באמת, מכל אספקט אפשרי. ואני מראש אומר, הסרטון של היום לא יהיה סרטון ארוך מדי וחופר מדי בניתוחים ומשמעויות וזה, כי וואלה חבר'ה, זה פשוט סרט מושלם. חבר'ה הטובים זה סרט מדהים, מההתחלה עד הסוף. כל מי שמופיע בחבר'ה הטובים נותן פה את תפקיד חייו, החל משחקנים ותיקים כמו פול סורבינו נניח, דרך דנירו, שזה אולי לא תפקיד חייו, אבל זה בפירוש אחד התפקידים היותר טובים של דנירו, דרך כמובן שחקנים שזה היה הברייק הגדול הראשון שלהם, כמו לוריין ברקו וריי ליוטה, שמשחקים פה כאילו את התפקידים הראשיים, שכבר היו שחקנים, לא אגיד ותיקים, אבל הם כבר עשו כמה סרטים לפני החבר'ה הטובים, אבל זה הסרט שסמנטד דם לחלוטין בתרבות האמריקאית. ריי ליוטה בנה על הסרט הזה את הקריירה שלו, לוריין ברקו הלכה ועשתה אחר כך את הסופרנוז, שקיימת תודות לחבר'ה הטובים, וכאילו עשתה תפקיד אחר לגמרי שם, אבל כאילו מהדהד את התפקיד שלה בחבר'ה הטובים. אגב, הערת אגב לגבי הסופרנוז, למי שלא ראה או מי שראה ולא זוכר, זו סדרת הטלוויזיה הטובה ביותר בהיסטוריה, ואתם, שתראו את החבר'ה הטובים עוד פעם, אתם פשוט לא תאמינו שכל הקאסט, כמעט כל הקאסט של הסופרנוז, מופיע בצורה כזאת או אחרת בחבר'ה הטובים. זה פשוט מדהים לראות את זה. באמת, הסדרה הזאת חייבת את קיומה לחבר'ה הטובים, ללא שום צל של ספק, והיא לוקחת את כל מה שטוב בסרט הזה, ועושה את זה אחרת לגמרי, לסיבות שלה, לצורה שלה, וואו, איזה סדרה מדהימה, אנחנו לא פה בשביל לדבר עליה, סליחה, סטיתי. בואו נחזור שנייה לחבר'ה הטובים, נגיד פה גם על ג'ו פשי, איזה תפקיד, באמת, באמת התפקיד הכי טוב של ג'ו פשי, לא זר לסקורסזה בשום צורה, הם כבר עשו סרטים קודמים בעבר, והם יעשו עוד בהמשך. וואו, איזה תפקיד פה, באמת. כאילו מהשנייה שג'ו פשי מופיע על המסך, הבן אדם חורך וגונב כל סצנה שהוא מופיע בה, גם אלה שנכתבו מראש, גם המאולתרות, כמו You Think I'm a Clown, What do you mean I'm a funny guy, זאת סצנה מאולתרת הרי, למי שלא יודע. פשוט תפקיד מדהים של ג'ו פשי, וואו. חבר'ה הטובים, באמת, כל סצנה בו היא סצנה מושלמת, מאלף ועטף, כל needle drop, שזה דברים שסקורסזה מאוד אוהב, זה לשים שירים מאוד מוכרים, שירים שהוא מאוד אוהב, בפסקול, ולטעון את הסצנות במשמעות חדשה, ולפעמים גם את השירים עצמם במשמעות חדשה. אז כל needle drop בסרט הזה היא מושלמת, כל ציטוט או מחווה של סקורסזה למשהו אחר מההיסטוריה של הקולנוע בכלל, וז'אנר הגנגסטרים בפרט. אז כל ציטוט ומחווה מושלמים, כל שוט מעורר השתאות, כמו הוואן שוט בכניסה למועדון, מדהים. וזה לא רק הדברים האלה שהם ברורים מאליו. קחו סתם סצנה כאילו פשוטה וחסרת משמעות כביכול, כמו סצנה בדיינר בין ריי ליוטה לרוברט דנירו, שזה רגע שבו אנחנו יודעים כבר שריי ליוטה הולך לבגוד בדנירו בצורה כזאת או אחרת, וגם דנירו כאילו יודע את זה באיזשהו מקום, וסקורסזה רוצה להראות לנו איך העולם שלהם הולך להתהפך, העולם שהם הכירו הולך לעבור שינוי למציאות חדשה. שימו לב מה סקורסזה עושה שם עם תנועת המצלמה והזום, בשביל לעוות את הפרספקטיבה ולעוות את העולם שלהם, כדי להראות באמצעים ויזואליים, בלי להגיד את זה בכלל, שכל החיים שלהם הולכים לעבור שינוי. צריך להיות במאי עצום ובטוח בעצמו בשביל לעשות כאלה דברים, בטח בניינטיז. היום אנחנו כבר חיים במציאות אחרת, שבו הרבה מהקונצים האלה כבר נלמדו ונתחנו עד תום, אז המון במאים יכולים לגשת לעשות דברים כאלה. אבל
מעטים הבמאים שהם אנציקלופדיה מהלכת לקולנוע, כמו מרטין סקורסזה, שיכול לעשות גם דברים כאלה, וגם וואן שוטים כמו בכניסה למועדון, וגם לפתוח את הסרט כמו שהוא פותח אותו, וגם להראות כל כך הרבה אלימות, ולעשות סרט שהוא כולו על קוק, כמו הדמויות שלו, בקצב כל כך מסחרר, עם כל כך הרבה needle drops, ווויס אובר, ופה, ומה שאתם לא רוצים, מעטים הם אלה שיכולים לעשות את זה, כמו סקורסזה, וזה עוד ירגיש אחיד ויצירה אחת שלמה, ולא רק שהיא שלמה, היא הטובה ביותר של הבמאי אי פעם. אני לא חושב שיש במאים שמסוגלים לעשות משהו בכזאת רמה גבוהה, ואם נדמה לכם שאני מגזים ושאני כאילו הרגשות האישיים שלי כלפי הסרט והנוסטלגיה וכל זה מתערבבים פה עם איזושהי ראייה אובייקטיבית, אני מבין את מה שאתם חושבים. אתם כמובן טועים. כי זה סרט באמת מושלם. אני לא חושב שיש לי עוד צורה יותר פשוטה להסביר את זה. זה סרט מדהים, החבר'ה הטובים. לגמרי ברור לי, למי שקשה לצפות בסרט הזה, זה סרט כאמור ארוך וזה סרט מאוד אינטנסיבי, סרט מאוד מצ'ואיסטי ושוביניסטי כי הוא עוסק בגברים ב-60s וב-70s וב-80s, אז מן הסתם זה סרט שלא יהיה קל לכל אחד, יש בו המון טריגרים, אבל חי נפשי שהסרט הזה לא יתיישן ולו לרגע, באמת, רק לפני כמה חודשים ראיתי אותו עוד פעם, ואני באמת נפעם מהעובדה שהסרט הזה לא עוצר לשנייה, והוא מעניין, והוא מותח, והוא מרתק מהרגע הראשון עד הרגע האחרון. מה שעוד מדהים בכל הדבר הזה, שהסקורסזה כבר שעושה את החבר'ה הטובים לא היה במאי צעיר, הוא כבר היה בן 50 ומשהו, לא צעיר בשום צורה, עם כבר גוף עבודה מכובד וקריירה מאוד מגוונת, והוא טורף את הסרט הזה כאילו זה הסרט הראשון שלו. ומה שמדהים זה שהיום, שהוא כבר נושק ל-80, הוא עושה סרטים באותו קצב. הרי מה זה הזאב מוול סטריט, אם לא מעין רימייק לחבר'ה הטובים בצורה כזאת או אחרת, רק מזווית אחרת, על דמויות אחרות, על עולם אחר. אבל זה בעצם סוג של רימייק של החבר'ה הטובים. כמובן, פחות טוב וארוך מדי, אבל זה כבר סיפור אחר. זה גם, אגב, מאוד מרתק ומרגש לראות את החבר'ה הטובים ביחד עם סרטים מוקדמים של סקורסזה, כמו רחובות זוהמים לדוגמה, ואפילו השור הזוהם, to some extent. ואז לראות את האירי, הסרט המאוהר מאוד של סקורסזה מלפני כמה שנים, שייתכן והוא ארוך מדי, אבל אני חייב להודות שראיתי אותו פעמיים ברצף, ולא היה אכפת לי שהוא מאוד ארוך, כי בשבילי הוא היה ממש סיכום קריירה קודה קולנועית מעניינת ומרתקת ומרגשת של סקורסזה לז'אנר שעשה אותו. וזה לא רק הז'אנר שעשה אותו, זה הז'אנר שבו סקורסזה התפוצץ ועשה את הסרט הכי טוב שלו. עכשיו, שמתם לב בטח שלא סיפרתי לכם ממש על מה העלילה ומה קורה בחבר'ה הטובים, גם כי זה סרט שהעלילה שלו היא פחות חשובה באיזשהו מקום, כמו שאמרתי, זה סיפור עלייתו ונפילתו של, אז ראיתם כאלה מיליון בעבר ואתם תראו כאלה מיליון בעתיד. וזה סרט שהכוח שלו הוא לא בעלילה שלו, הוא בחוויה שלו. זה סרט שקורים בו המון המון דברים, בקצב מאוד מאוד מסחרר, לכל הדמויות. זה החוויה, זה האפיות והגרנדיוזיות של לקחת את כל העשורים האלה ואת כל האסנס של מה זה הגנגסטר בארצות הברית, אבל לא הגנגסטר שאנחנו מכירים מהסנדק, לא המאפיה, הקוזה נוסטרה, הגדולים. אני מזכיר שוב, הסופרנוס לקחה את כל מה שהיא יודעת מהחבר'ה הטובים. חבר'ה הטובים עוסק בלואו לייף, הוא עוסק בדמויות הכאילו לא חשובות, שרוצים להיות somebody, רוצים להיות made man. וזה מה שמדהים בסרט הזה, סקורסזה ניגש לעשות את סרט הגנגסטרים האולטימטיבי שלא עוסק במאפיה ולא עוסק בזוהר ובגלאמר, הוא עוסק בוואנאביז, וזה משהו שסקורסזה עושה המון בקריירה שלו. שוב, דיברתי על זה בטופ 8, כי בעיניי סקורסזה מאוד אוהב לעסוק מן הסתם במאפיה וגנגסטרים וזה וזה וזה, אבל הוא בעיקר אוהב לעסוק בדמויות שהן המיץ של הזבל של החיים, הם האנשים שאתה לא מסתכל עליהם, האנשים הלא חשובים, כמו בשור הזוהם, כמו במלך הקומדיה, כמו בשיגעון של לילה אפילו. והאנשים האלה הם הגיבורים האמיתיים של החבר'ה הטובים. בעצם עליהם הוא הסרט, הם על אלה שרוצים להיות המייד מן. זו אחת הסיבות למה אגב קזינו פחות עובד, כי קזינו מדבר על מייד מן. קזינו מדבר על אנשים שכבר עשו את זה, שנמצאים ברמות הכי גבוהות. והחבר'ה הטובים עוסק ביותר אנשים שהם כמוני וכמוכם. וזה אולי סוד הקסם הגדול ביותר של החבר'ה הטובים, מה שהופך אותו לסרט שלא רק צולח את מבחן הזמן, אלא אשכרה נהיה גם טוב יותר ככל שהזמן עובר. כי המציאות שלנו
סוג של מחכה את האומנות, והיום דברים שבעבר היו נראים לנו מאוד ביקורתיים ואפילו דיסטופיים, הפכו להיות ה-day to day life שלנו באמצעות טיק טוק ואינסטגרם וכל מיני דברים כאלה. והיום כולם רוצים להיות somebody, וזה מאוד קל. אתם פשוט לוקחים מצלמה, כמו שיש לי פה, ולוקחים רינגים, כמו שיש לי כאן, ואתם somebody. אתם ביוטיוב, ואתם ברשת, ואתם מדברים לקהל. It's that simple. אז היום כאילו כל אחד יכול להיות somebody, והשיח היום הוא לא על אני רוצה להיות אומן, אני רוצה להיות יוצר, אלא הוא אני רוצה להיות משפיען רשת, ואני רוצה להיות בטלוויזיה. עכשיו, ייתכן ואני נשמע בומר, אבל זה כי אני בומר ואני אבא, אבל זה גם בגלל שאני עובד הרבה שנים כאילו בתעשייה כביכול הממוסדת, אבל גם בתעשייה של הדיגיטל ובאחורי הקלעים ומלפני הקלעים וידה ידה ידה. אז אני קצת מכיר ואני קצת רואה את זה כמתבונן מהצד, ואני אומר, לשם הלכנו. אני לא יודע אם זה טוב או לא טוב, באמת שאני לא יודע. יש לי מלא שיחות על זה עם החברים הבומרים שלי, ואני לא יודע להגיד לכם אם זה טוב או לא טוב, אבל מה שאני כן יודע להגיד לכם, שזאת אחת הסיבות למה החבר'ה הטובים רק הולך ונהיה רלוונטי יותר מיום ליום. אז אם אתם חבר'ה צעירים שעוד לא ראיתם החבר'ה הטובים, מן הסתם אתם צריכים לראות את זה. אתם לא תראו סרט גנגסטרים טוב יותר מזה, כנראה אי פעם בהיסטוריה, אולי אף פעם. אבל אם כן, בואו נדבר על זה כאן למטה בתגובות. ואם אתם ראיתם החבר'ה הטובים ואתם מסכימים או לא מסכימים איתי, בואו נדבר על זה למטה בתגובות. אני ברור לי ואני יודע שזה שאני טוען שזה הכי סקורס הזה שאפשר, לא כולם מסכימים עם זה, ויש פה כאלה שאולי יחלקו איתי ויגידו זה לא הסרט הכי טוב של מרטין סקורס הזה. בואו נדבר על זה כאן למטה בתגובות, נשמח לשמוע מכם למה, אבל אם לסכם את הפרק הקצר ולא מספיק מעמיק הזה, אני אגיד שהחבר'ה הטובים הוא באמת יצירת מופת בלתי ניתנת ל... ויכוח, אוקיי? אפשר להתווכח על המיקום שלה, אפשר לכעוס עליי שהוא מקום 14 ולא מקום 70 ומשהו, אני לא יודע. בואו נדבר על זה למטה כאן בתגובות. מה שבטוח בעיניי, חבר'ה טובים, צפיית חובה, לא רק למי שאוהב סרטי גנגסטרים, לא רק למי שאוהב סרטי פשע ומאפיה וכאלה, כל מי שאוהב ואוהב את קולנוע צריך וצריכה לראות את החבר'ה הטובים, גם אם זה יכול לעשות קצת טריגרים לאלימות, ויש בסרט הזה אלימות לא קלה בכלל, וטריגר לשוביניזם וכאלה. נכון, כל הדברים האלה פה, אבל שוב, סקורסזה עושה את זה כי זה צריך להיות ככה, והוא עושה את זה באמת ברמה שהיא 20,000 ומשהו רמות מעל כל אחד אחר. זה לא נתפס בעיניי שאז, כשלא היה קולנוע דיגיטלי והכל היה איטי יותר ומסורבל יותר ויקר יותר, והוא הלך ועשה סרט כל כך כל כך אנרגטי ומפוצץ באדרנלין שעובד עד היום, ואני שוב אומר, לא התיישן בכלל. אז תודה רבה לכם שהייתם איתי בסרטון הזה על מקום 14 ברשימת 100 הסרטים הטובים יותר בהיסטוריה שלי, החבר'ה הטובים. אם אתם נהנים מהתוכן, זה יהיה מדהים אם תיתנו לייק וסאבסקרייב, ובואו נדבר בתגובות, כי זה באמת הכי חשוב. אבל באמת מה שהכי חשוב זה שתראו סרטים ותהיו נחמדים. תודה רבה.